היי, שלום, ברוכים הבאים לסרטון. היום יש לנו 4 סווייג ברצף, לפחות יהיה לנו מנצח. בואו נראה איזה סוג כרטיסים יש מהארבע ברצף. טוב, הכרטיס הראשון זה מישהי שעושה גלישה על גלידה כנראה, אוקיי? לא יודע מה קשור לסווייג, אבל יש לנו מנצח, מנצח כפול ב-20. נצחנו פה ב-20 שקלים. זה חצי מהכסף, רק צריכים עוד אחד של 20 וננצח. אוקיי, בכרטיס השני אנחנו רואים בן אדם רוכב על קורקינט במהירות מהירה, אבל הוא לא רואה. למה אנחנו רוצים ללמד אנשים לעשות את זה עיוור? טוב, יש לנו 40 שקל, אבל לא ניצחנו. הכרטיס השלישי זה מישהו שעושה ג'טפק עם בקבוק סודה כנראה. אוקיי, בואו נראה אם ניצחנו פה עוד 20. כן, החזרנו את כל הכסף, איזה כיף, 20 שקלים. וואי, אני אוהב את הכרטיס הזה. כנראה אם אתם רוצים שאני אקנה עוד, אני כן אקנה, פשוט תגידו לי איזה מספר. אם הייתי עושה חבילה שלמה של משהו, אולי איזה, אבל זה הרבה כסף ואין לי מספיק. בכרטיס אחרון, 100 שקל בבקשה. לא. טוב, 40, החזרנו 40. איזה כיף, נתראה בסרטון הבא.